מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פלי קדים. הוא יושב שם בסבא, אבא שלום, שלח אותי משהו להעביר את האש הזאת לצד השני או משהו כזה שלא יתפוצץ בקיצור. מה שכן, הוא יושב שם כבר מתחילת המשחק ורק עכשיו הוא נזכר שיש בעיות עם האש, שצריך לסדר את זה. מה אתה יושב שם כל כך הרבה זמן, לא עשית עם זה כלום? אני לא מבין את זה. והשחקן שלנו פרייר, כל אחד אומר לו לך לפה, לך לשם, והוא עושה את כל הפעולות, את כל הדברים, מה שמישהו אומר לו לעשות, הוא עושה הכל. פרייר רצח. או, זה אף. מישהו פה צורח, מישהו פה שר, מה זה? מי זה? מאיפה? הנה הוא. מסתובב למטה. הוא מחפש את עצמו. אופה, פה בטוח יהיה נפילה. צריך להחזיק אל זה. אל שתיים. מתכונן. אל צו... איקס, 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 איקס. אוקיי, פה מה? זה מכוניות של גז, אני מבין, העיגולים האלה. מביאים את הצהוב, אדום, הצהוב. אדום וזה מביא לשם, אוקיי, צריך לסגור את השסתום הזה כביכול. צריך לסגור את השסתום, מעלית, יש פה. מעלית למטה. אני יורד לכל הבלגן הזה, עוד פעם אני יורד לכל הבלגן הזה, למה הוא לא בא איתי, אני מבין. יופי, נתקענו. נו, ו? וואו, רוס הזה. מה עם המעלית? יורדת? לא... מה? פתח לי את הדלת, תודה. אל תדאג, אל תדאג. יש!
צריך לרוץ לשם עכשיו. זה אני אקח. This looks like it. Oh, הוא קשוח. אני לא מבין למה הוא לא ירד לפה. Course you can't, because I know that fucking lucky. No, it's not working. The gas is blown back toward the rig. I'm sorry, Kaz. I need you to do it manually. It's too dangerous to leave it. You'll have to head out onto the stack and use the relighter again. Fuck. Did you hear me, Kaz? Wave or something so I know you're receiving. תשאלו ככה, מי פה? פרי. Understood. טוב מאוד. טוב מאוד. אין מצב שהייתי מקשיב לו, הייתי אומר לו, לך אתם. אל תשגע אותי, לך אתם. עזוב אותי בשקל. אני לא מבין למה השחקן הזה כזה פרייר ועושה את כל העבודות האלה. Jesus, you're fucking joking me! Oh, sorry. Kadima. Opa. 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 No, fuck! Maher. Oh, איך אתה רוצה? Jesus, you're fucking joking me. איך הוא רוצה שאני אעשה את זה? ואללה, קום, ורקום. Fuck's sake. רוץ, רוץ. טוב מאוד, רואו איזה קפיצה קטלנית. רוץ. וואף. מה זה? שרוף את הזבל הזה, אופה. טוב מאוד. גז, אנחנו שילים שם. טוב, על האש, על האש. זהו, סוף הסיפור. אבל הוא לא מת, כי בטוח יעלה או משהו כזה. או שלא, לא יודע. צריך לראות. מה קורה עכשיו? נגמר ליפול? אני רץ. שתוק כבר, אני רץ. הם צריכים לתת לו את החיים.
הם צריכים, הוא עזר לכולם. עזר לכולם, צריכים לתת לו את החיים. Oh, I'm sorry, love. I'm not being difficult. I'm just trying to pick up the pieces of your mess. Wouldn't he let it go? Okay? He's carried a fucking torch for you since school. He's always hated me for being the bigger man and for having you and those beautiful fucking wings. Oh, no. Bigger man! You are shitting me, McCready. You're the bigger man. Do you think your daughter's got more brains and bigger bars than you have? What about the kids? The flat's in your name. You go to Berlin and they just take it away. Listen, Suze, come on. No, no, you just shut it, McCready. You sit your arse down and you just listen to me. How could we not just talk about this? Because I am smarter than you, that's why. איך את יותר חכמה ממנו אם את מעשנת, יאבלה? איך את יותר חכמה אם את מעשנת? Sort this. היא מעשנת? Whatever you have to do, I don't care. You sort this or I'm going to leave you, you understand? Suze, look, I'm really sorry. Just enough, okay? Just get out of my sight. Try not to put anyone else in hospital the day, eh? That might make a nice change for you. No, I didn't mean that. Why'd you have to... Ah, Suze. Jesus Christ. Oh, fuck. Jeez. Suze. מה זה? לא רואה כלום. איי, בסטרד. נו, איפה החברים של המטומטמים האלה? איפה? הוא עוד לא למד לקח, באמת, הוא לא למד לקח, הוא עוזר לכולם, הייתי כבר שם על כולם פס. איפה עכשיו כל החברים הטבעים האלה שהוא עוזר להם כל שנייה, איפה? בסופו של דבר, תראו, הוא נשאר לבד פה. הוא עוזר לכולם, אבל בסופו של דבר נשאר לבד. נו, זה מת עכשיו, מה עכשיו? זה מה זה, רגע. אני איפה נמצא בכלל? איפה הוא הולך? הנה, יש פה תחר את הצהוב הזה, נו, מה הבעיה? או? סוזן, סוזן, כן, אשתך, אתה אוכל סרטים. מה? מה זה, הקוצים האלה? צריך להיזהר מזה. מישהו רץ אחריהם? מה קרה? פה זה התמוטט עכשיו, רוץ. צריך לקפוץ לשם? צריך על זה. תמיד שוכח שאסור לעזוב את R2, ברגע שעזב את R2 הוא מתהפך למטה. ארזיק R2, זה קשוח, עשו לזה באמת קשוח. Shit!
נראה לי הרגליים שלו כבר כואבות מכל הירידות העליות האלה. Christ, what were they up to? מה אתם זוממים, חבר'ה? אינג'ינרי, או, סוף סוף הגעתי לפה. וכל המקום מתמוטט. כל המקום מתמוטט פה, חבר'ה. כל המקום מתמוטט. מי הוא פה? אין מצב, שרפתי לו את החיים. פוקס שיק! איך הוא עוד נומה? פנלי, ג'יזוס קריסט. קלירי, how the fuck are you not dead? I thought I was. You fit to help? Christ, can anything help? Aye, if we can cut ourselves loose and quick like, it'll buy us time, maybe enough. Do we even know if anyone's coming? איך האנשים האלה נמצאים פה? אני לא מבין. איך הוא הגיע לפה? איך הגעתם לפה? איך? Aye, he's a walking, greeting miracle. Have you done this or no? Aye. We float the rig. I'll dive down and release the tension cables. Hopefully we balance out, maybe end up higher in the water. I'll need you both in marine control. It's Roy. Hello, can anyone hear me? Look, I'm stuck up. It's a fucking hatch on the accommodation roof. I don't know how long I can look through that ceiling. He's up on the roof. I have to get him. No. Is anybody out there? You have to get to the marine control with Finlay. Please. It's a two-man job and we don't have much time. You think Roy does? I can't just leave him. I promised I'd get him home. Ah, let him go. Fine. If you want to go, go. This place is filling up with gas and oil from the drill to the derrick. God knows where else it's leaking to. I can't recommend it. I know, Brody. But I'm going. I have to. Engineering's your only path up there, and it's flooded, so you'll have to swim. It's a long way. Plan each step. And if you're underwater, stay calm. Oh, aye, that's exactly how that'll go. Enough! You both know what you're doing. אני לא הייתי הולך. אני לא הייתי הולך. יש גבול לכל... יש גבול בקיצור, כמה אתה יכול לסכן את עצמך. לאן אתה ממליץ לי ללכת אבל? איפה? לשם? איך אני אלך לשם? לצלול צריך מה? אני לא הייתי הולך, בצחוק, בצחוק. כן, הוא אומר להשתמש ב-R3 הזה כביכול לשחות יותר מהר, אבל הוא לא שוחה שום דבר יותר מהר, אז מה הקשר? לאן אתה רוצה ללכת? תסתכל, הכל פה חוטים, הכל פה בלגן, דפוק או מה? סאבל. לאן? לפה? לא, אי אפשר להגיע, הוא... נו. יש פה לחץ אוויר, משהו. נו, תעלה כבר למעלה, או... איך הוא רוצה שאני אגיע לשם? אי אפשר לצחות פה. אי אפשר לצחות לשם, זרם אחו שני.
נו, תעלה למעלה כבר. אוי, איזה טבעה, וואו, יא אללה, כסעמק. כל הלחצנים שהוא אומר לי לעשות, זה לא עובד, הלחצנים האלה לא עובדים. אני לוחץ X, לוחץ Z, לא עובד כלום. למעלה יש זה, למטה יש זר מחוש שני. אני לוחץ R3, כאילו שיהיה יותר מהר, אין, זה לא עובד, R3 הזה. צריך לתפס על החרטות האלה, הנה. איזה שטויות. תפוס את זה כבר, נו. טבע. נו, ו? שטויות? הוא שילין. או, כל הזרמים האלה עכשיו, נו, באמת. לאן ללכת? מה זה קשה להתמצות פה בשטח, באמת, קשה להתמצות פה בשטח. נו, צלול כבר. מה הדלת הזאת? אני לא מבין מה רוצה. ללכת לשם, אה, יופי. זה בבעייתי פה ממש להתמצות בשטח, ממש בעייתי. קשה לראות, אתה צריך להסתכל על הדברים הצהובים האלה, לפעמים אתה לא רואה את הדברים הצהובים האלה, לפעמים שאתה סולם, אתה יודע, פה לשם, לא לשם, כן לפה, אללה. שיגע אותי. צריך להסתכל תמיד ככה, לפי המיקום הזה. הנה, עכשיו בטוח הייתי צולל, נכון, אם לא המיקום הזה הייתי צולל עכשיו למטה. לא ליפול. סגור? כל הקטע הוא יודע שצריך לעלות על כל הדברים האלה. Leaks of oil in here. There must be a leak somewhere. Fuck. That's all we need. נו, שחה יותר מהר. שלא יבוא ראש הזה עכשיו. אל תגידי שאני צריך ללכת לשם עכשיו. לא. אין אוויר, אין אוויר. נו! חכה שנייה, חכה שנייה. סרבק, אין פה אוויר.
אתה צריך ממש בדיוק על השניות. אין פה שחייה מהירה, אין פה כלום. זהו, זהו, מגיעים, אל תבכה. כן, הוא. זהו, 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 זהו. צריך לקפוץ על זה עכשיו, אני מבין. יש פה טיפוסים, אנחנו שינים טיפוסים עכשיו. שעה אחת הוא ירד. עכשיו עוד שעה הוא מטפס את כל זה בחזרה. תופס, אבל לחצתי, לחצתי. מה קרה? מה זה? איפה אני? מה? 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 מה הוא רוצה שאני אעשה עם L2? אני לא מבין. יאללה, הוא ללחוץ, לא ללחוץ, מה? עליתי פה על החרט הזה, לא יודע, נפלתי ועליתי על החרט הזה, אולי זה בכוונה ככה צריך לקרות? רוב הסיכויים שכן. עיברים. פעם אתה רוצה להתקרר, להתחמם. כאילו שזה הרדיאטור המסכן הזה יעזור לך. I'm in a fucking nightmare. This can't be real. Come on, guys. Come on, keep it together. Fuck's sake. נראה לי זה סרטון קצת יותר ארוך, כי זה הסוף. זה ממש לקראת הסוף כבר. Enough waiting around. נשאר עוד איזה 20 דקות בערך. מה אני צריך עליך? מה זה? החמור הזה עוד פעם פה? למה באתי לפה? לעלות למעלה? כן, אבל אין פה יציאה, זה כל הקטע. הוא עוד פעם פה.
הוא עוד פעם פה. קשה להבין לאן צריך ללכת, באמת יש פה סיטואציות שממש קשה להבין לאן ללכת, אתה צריך להסתכל למטה, למעלה, לאחורה, קדימה, אתה לא מבין מה קורה. Oh, Jesus. Fucking poor bastard. Fuck. תעלה כבר. מה זה? אחרת הזה. הוא מת. איך הוא חי עוד? אני לא מבין. צריך לרדת לשם. נו, לך משם. כן, הוא עומד שם, מה אני אמור לעשות? צריך ללכת לשם. מה אפשר לקחת פה משהו? Oh, Jesus. Fucking poor bastard. לקפוץ לפה. קשה להבין לאן ללכת באמת, עשו פה לפעמים, יש פה סיטואציה שפשוט אתה לא יודע לאן ללכת בכלל. איזה רע שהוא עושה. או, הנה הקפטן. Access. Look at him so close. צריך ללכת לשם עכשיו. נו, ומה איתו? צריך להיכנס פה לאחורה, זה שם, שעור. איך עוד חי אחרי ששרפתי אותו 50,000 פעם? תעלה יותר מהר, אני לא מסתבך איתה, הופה. מה אתה רוצה? מה הקשר עודף אחרי?
נו, קפוץ כבר. קרישט. באתי לפה סתם נראה לי. הטבח מת. הוא מסתובב. זה כבר לקראת הסוף, מה? זה כל כך הרבה זמן עוד הולך? זהו, נראה לי עד לפה, חשבתי שזה כבר לקראת הסוף, אבל נראה לי זה ממשיך וממשיך, חכה, תן לי שנייה לראות. בקיצור עד לפה, זה יהיה הפרק אחד לפני האחרון, ואחר כך יהיה הפרק האחרון. נתראה, ויאללה ביי.